occurs once in a million years. A unique encounter of two very rare mammals. This time, the encounter will take place in an exotic location called the Pecan Garden. In this program, we will get to know these mammals and hopefully get a chance to witness this once-in-a-lifetime encounter. First, let us meet the male mammal, the Oren. This is not to be confused with the pine tree, bearing the same name in the Hebrew language. Oren, Ritzur Pir'i, Hamitnase, Legova Shel Meter 78. האורן מצוי במדינות כמו ישראל, הודו, שוודיה, הונג קונג, קמבודיה, יפן, וכהנה וכהנה. כשהאורן מרוצה מסביבתו, הוא אף דואג להסב לכך תשומת לב מיוחדת. Now, let us meet the female mammal, the Nadesh, not to be confused with, well, nothing. Hanadesh, hi yitzur adir venadir, bal yofi shekashe letayer bemilim. Hi asuya liyot metsuya beholand. Hello, Natasha, who has to me? Anglia, ובצפון אמריקה. למרות שהיא עצמה אינה משתייכת למשפחת העופות, הנדש ידועה בגילוי יכולות מפתיעות לרחף פעמים רבות. We will now join a group of anthropologists as they watch the courtship process. בייחוד, הנדש מזינה עצמה תוך ייצור מנגוני הסבעה ליונקים אחרים. הנדש מאוד טובה בזה. זוהי שמורתו של האורן. היא נראית קטנה, אך עם קצת מאמץ מצד האורן, היא מסוגלת להכיל ממידים רבים. הוא יוצא ממנה בכדי לחפש את הזיווג האידיאלי עבורו. את... הנדש. בכוונתו לחזר אחריה, בעזרת הכל הערב בו חנן אותו הטבע, שהרי האורן, אף שגם הוא אינו שייך למשפחת העופות, חולק עמהם את יכולת השירה שלו. כל חייו חיכה אורן לחיזור הזה. The Oren sings and sings. The Oren likes to sing. And wondrously enough, the Oren's efforts pay off. The Nadesh appears, and the courtship process begins. הנדש אינה מתרשמת בקלות. יונקים רבים כבר ניסו לכבוש את ליבה. על האורן לעמול קשה, אך הוא נכון לעמול זה. הנדש מתגרה באורן, אך הוא מפגין נחישות. לבסוף המאמץ משתלם, כי כשהנדש מתרצה, יתנעים את זמנו של האורן. היא תפזר בשפע מחומה, תזון אותו במעדניה, ובמקרים נדירים אף תצרף אליו את שירתו. שמח שכבש את ליבה, האורן יפגין חיבה כלפי הנדש, ידאג לצורכיה ויזון אותה. האורן מזוהה במיוחד עם תבשיל המינסטרונה. חוקרים רבים ניסו לפענח את מרכיבי התבשיל ועלו על עגבניות, שום, בצל. צימוקים, תאנים, חיטה, איטריות, פטריות, מטריות, שרוחים, סוליות נעליים ומים. Later,
his pair will wander off to remote nature reserves and adopt similar habits. Slowly but surely, these mammals will become even closer through their shared curiosity and grow into an inseparable two-headed hybrid. Bezrat Hashem. וכשהקשר יבשיל, ישלוף האורן במפתיע מינרל קשיח המוכר מפחמן בלבד, המכונה בשפת האומנידים יהלום. בשל המשמעות הטקסית הנלווית אליהם, ידועים מינרלים אלו ביכולתם להסב פרצי עושר בלתי נשלטים. Now, let's see what our experts predict for the future of this unique phenomenon we've just witnessed. תראה, זה עוד קצת מוקדם לקבוע, אבל אם את השקיפים שלי מדויקים, והם בדרך כלל מדויקים, אז עושר עומד לקבל משמעות חדשה. מדובר בגאות רומנטית חסרת תקדים בקרב יונקים מהסוג הזה. עושה רושם שהמידע עובר מקליפת המוח לגזע המוח, המכונה בידי האומנידים חלום. עומד לעבור שלב באבולוציית האורן והנדש ולהפוך למציאות. מצב שכזה עשוי במקרה הטוב להוביל לנחת אילאית בלתי נתפסת, ובמקרה הפחות טוב להוביל לנחת אילאית נתפסת. הולכת להיות פה התרחבות בקצב גובר. הולך להיווצר בוזן חדש עם סגולות שלא יאמנו. אני רק מקווה שהעולם ידע להתמודד עם תופעה ייחודית כל כך. טוב, עם שני יונקים כאלה מיוחדים, עם כן תומך של אבות קדמונים, שכל כך כל כך אוהבים אותם. זה יכול להיות רק דבר אחד. נפלא! מושלם! הורס את הבריאות! קשור! But how accurate are these predictions? Well, our experts have never been wrong before. Hold me close and hold me fast, the magic spell you cast. This is lovely and rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see lovely and rose. Give your heart and soul to me, and life will always bleed. Lovely